אהלן, ברגעים אלו אני נמצא בחופשת השחרור שלי מצה"ל, ולאחרונה נכנסתי מאוד מאוד חזק בקטע הזה של צילום ועריכה וולוגים. הבאתי מצלמה שהיא מאוד מאוד יקרה ואיכותית, והחלטתי שמחר אני הולך לעשות דבר שהוא מאוד מאוד קצת משוגע. אני הולך לקחת 4 אוטובוסים מאשדוד, לקום ממש מוקדם בבוקר לאזור הצפון, הר ארבל והכנרת, במטרה להדביק מדבקות של חלל צה"ל שנפל, שאותו הכרתי באופן אישי, רונל בן משה. הבן אדם היה תותח, ואני רוצה לנצל את הסרטון הזה לשתי דברים. כמו שאמרתי מקודם, להדביק מדבקות שלו במקומות הכי יפים שאני אראה. הצפון מהמם, ואני אחפש בעת המקומות הכי יפים שיוכלו לראות שם את הפנים של רונל. ואני אנצל את הסרטון הזה לספר על רונל קצת, על הדברים שהוא עשה בתור לוחם בצה"ל, בגדוד 605. משהו שחשוב שבאמת תדעו עליו, שהבן אדם היה לוחם בפלוגה רובעית במשך 1.5 שנה. הוא סיים הכשרה קצת אחרי שה7 לאוקטובר פרץ, וישר עלה לגדוד, ישר נכנס ללחימה בעזה, ובמשך 1.5 שנה, עם מעט מאוד זמן בית, הבן אדם לחם בהמון גזרות, בלבנון, בעזה, ו1.5 שנה שבן אדם לחם בהם. אז אני אנסה טיפה לספר לכם על 1.5 שנה האלה, ויאללה, אז נתראה. אז זאת המדבקה של רונל שאותה אני הולך להדביק. רשום עליה דבר איתי חופש, פרגן אהבה. משפט שהייתי אומר שמאוד מאוד אפיין את רונל. הוא היה מאוד שטוטניק וחופשי, ותמיד היה מוקף באנשים ומראה להם אהבה. פה אתם יכולים לראות את רונל עם הנגב. משהו שמטורף שאני אגיד לכם על רונל, זה שבדרך כלל את הנגב נותנים לאנשים שהם מאוד חזקים וגדולים פיזית, ורונל לא היה הכי גבוה ולא הכי גדול, אבל הבן אדם היה פשוט עם המון מוטיבציה. הוא כל כך היה נעול על הנגב, וכל כך רצה להיות נגביסט, והוא גיבל את זה, ולא הייתה לזה חרטה לאף אחד. מה שנקרא בשפה הצבאית חיה רעה. פה יש את הסמל של פלוגה דולב, הפלוגה שאליה רונל השתייך, ובאירוע שלו נפלו איתו עוד 6 חיילים, הממם מתן שי, מעיין פרלשטיין, שחר מנואב, ניב רדיה, רונן שפירו ואלון דוידוב, וגם נפל אריאל סוסנוב מהפלוגה באירוע בצפון ישראל, בגבול לבנון. כן, הפלוגה הזאת עברה המון דברים, ויש בה המון לוחמים גיבורים ותותחים, ומגיע להם המון הערכה. בקשה אחת שמאוד חשובה לי לפני שאני ממשיך בסרטון, קודם כל מאוד לא היה לי פשוט להכין את זה, אז משהו שמאוד חשוב לי לבקש, שאם באמת אין לכם כוח לראות את החלק שאני מטייל, תדלגו לדקות שאני רושם פה על המסך, שם אני באמת טיפה יותר מספר על רונל. זה הרבה יותר חשוב לי שתראו אותי מטייל, אז אני אעריך את זה מאוד. טוב, אז השעה עכשיו 10 בבוקר, וחסכתי לכם נסיעה מאשדוד לתל אביב ומתל אביב לאזור הכנרת, ובמקרה בדרך להר ארבל המוביט לקח אותי דרך מקום שקוראים לו מצפה עדי. אז מקום ממש יפה האמת. שמתי פה מדבקה של רונל, וכמו שאתם רואים אפשר לראות פה את הכנרת. קצת מעונן היום, אז לא רואים אותה באופן מלא, אבל עדיין אפשר לראות אותה, ווואלה, מקום ממש יפה. זה אליי. אז עוד סיבה למה דווקא רציתי מקום טיול שהוא ספציפית באזור הכנרת, כי מי ששמע סיפורים על רונל יודע שהוא מאוד אהב את הכנרת, ואחד הסיפורים המצחיקים בהכשרה זה עשו פתיחת שבוע אחרי שחוזרים מהבית, כל הלוחמים חוזרים בהכשרה, ושואלים כל אחד מה עשית בסופש. ואז רונל סיפר שמה שהוא עשה בסופש היה לו סופש מאוד לא רגיל. הוא נסע מהבית שלו ברחובות לכנרת,
שם קייק בכנרת והתחיל לנסוע, התחיל לשוט פשוט על הכנרת, לחצות אותה עם קייק, ואז המפקדים שלו שומעים אותו, כאילו, מה עובר לך בראש? מה אתה חוצה לי את הכנרת עם קייק? אז כן, בגלל הסיפור הזה, רציתי לעשות טיול בכנרת לזכרו. ובואו נראה פה את המדבקה שלו. כן, אפשר לראות אותו פה, מול הכנרת. וכן, אז עוד חצי שעה יש לי אוטובוס לאזור הר ארבל. שם גם נמצא מקומות יפים להדביק המדבקות שלו. ויאללה. טוב, אז עכשיו הגעתי להר ארבל. זה היה מסע מאוד מפרך. אני חושב שזו תהיה בערך הפעם האחרונה בחיים שלי שאני אטייל עם תחבץ. אז לקחתי תחבץ לשוב של ארבל, ומשם הייתי חייב ללכת איזה חצי שעה בעלייה לטפס הר, שאני בכלל הולך לעשות מסלול עכשיו של 2.5 שעות. אז כן, אבל סך הכל חוויות, ונצחק על זה אחרי זה. אז כן, מצפה לי פה מסלול של 2.5 שעות. כמו שאמרתי, נמצא את המקומות הכי יפים להדביק בהם מדבקות של רונל. אמור להיות שם הרבה נקודות תצפית. אמור להיות גם טיפה מאתגר, יש שם יתדות וכאלה, אני אהיה חזק. אז יאללה, נצא למסלול ונתעד את זה. טוב, אז רק התחלתי את המסלול וכבר הגעתי פה לנקודה ממש מהממת. פה שמתי את המדבקה של רונל, וכמו שאתה רואה יש פה צוק, אימא'לה, איזה צוק. בואו נתקרב קצת, בזהירות. כן, נראה לכם את התהום למטה. וואלה, מפחיד, זה גבוה לאללה. אתם יכולים לראות פה את התהום. ווואלה, יפה פה לאללה. טוב, אז אני רק ממשיך ללכת, וכאילו כל שנייה יש פה מקום פשוט כל כך יפה. ואם הצוק הזה הרשים אותי מקודם, עכשיו לא רק שיש לי פה צוק, יש לי פה גם צוק שאני רואה ממנו את הכנרת. ואימא'לה, איזה יפה פה. וכמובן, כמובן, המדבקה של רונל פה משקיפה על הכנרת ועל כל הנוף היפה הזה. ואני אגיד לכם באמת משהו שהוא קצת מטורף, שאת המסלול הזה פשוט תכננתי ביומיים. אז מה עושים? אתה רוצה לתכנן מסלול היום ב-2025? אתה פותח ChatGPT, אתה אומר מה מצב אח שלי? יש מצב, אתה מארגן לי מסלול, אני נוסע מאשדוד בתחבץ, תמצא לי איזה מקום יפה ליד הכנרת, והוא פשוט מארגן אותך. הוא פשוט אמר לי, סע להר ארבל, אחלה מקום אחי. וכן, אני שוב, רק אראה לכם, פשוט תסתכלו על זה. ווואלה, אני רק כאילו 20 דקות למסלול, ואני מתרשם להעלה, ואני מאוד שמח שבאמת מקום כזה יפה להצליח בו את רונל, שנתן כל כך הרבה בשבילנו, וזה המעט שאפשר לתת בשבילו. וכן. טוב, אני ממשיך פה בדרך, כמו שאתם רואים זה קצת נהיה קצת זה נהיה קצת מאוד תלול, חייב להיות זהירים, אבל זה גם מתחיל לראות פה ירוק, וכמו שאתם אני רואה את הכנרת מול הפנים שלי, אז יש לי הרבה ציפיות. אני אנסה לתעד כמה שאפשר וגם לעשות ללכת את המסלול הזה, אבל נראה לי גם צריך לשים את המצלמה בצד הרבה. יאללה, הנה יש פה גם יתדות עכשיו, אז אני נראה לי לא מספיק כישרוני כדי להחזיק את המצלמה ולרדת ביתדות, אז נחזור אליכם אחרי יתדות. טוב, אז עכשיו הגענו באמת למקום מאוד מאוד מעניין, אחרי קרב שלם עם יתדות וירידות, ועכשיו מקודם טיפסנו את ההר, איפה שהיינו בצוק זה הקצה של ההר, לאט לאט כמו שאתם רואים אנחנו מתחילים לרדת את ההר.
הכנרת עדיין מולנו, היא לא ברחה. אז כן, אתה רואה את הכנרת ולאורך כל המסלול טוב כדי שאתה רואה את ההר. אבל הדבר המעניין זה שיש פה מערה, ואני לא יודע אם אתם יכולים לשמוע מהמיקרופון שלי, אני שומע שם מפלצות, אני לא צוחק איתכם, אז תכף אני הולך לחקור איתכם את המערה. גם מקודם היה פה שפן סלע, שזה לדעתי המפלצות שאני שומע מהמערה, אבל הוא ברח. וכמובן, איך אפשר שלא, רונל בכניסה למערה. כן, אז בואו ניכנס עכשיו ביחד למערה. אז יאללה, בואו ניכנס למערה. לא אשקר שאני מפחד שאיזה שפן סלע ייתן לי ביס. וואו, מה זה? זה ציפורים, יש לי פה חרדות. נראה לי אתם יכולים לשמוע את זה כבר מהמיקרופון. אני די בטוח שהמערה היא חלק מהמסלול, למה אני לא ראיתי המשך של הסימון של השביל. בואו ניכנס, נראה לכם את המערה. פה. טוב, אני חושב שזה לא חלק מהזה. אז זה כן חלק מהשביל. הנה יש פה גם את הסימון, יופי. אבל מה זה הרעש הזה? אני שומע אותו בלמעלה. נשמע ישראלי. לא, זה לא חלק מהסימון. טוב, אני לא יודע, אני מפחד ששפן סלע יתקוף אותי. כמו שאתם רואים, אני לא הכי גיבור. טוב, אין פה כלום, וזה נראה לי הטלפים. אז אני נתחיל עם השטויות שלי. אומייגאד. אומייגאד, זה פשוט מלמעלה, אבל אני לא יודע מה זה. בוא ננסה לעשות זום, אולי נראה. כן, זה הטלפים. אפשר לראות את הטלפים. טוב, אז נכנסתי פשוט הנה, אפשר לראות דוח את הטלף. נכנסתי למערה עם הטלפים, שלגמרי הייתי בטוח שהיא חלק מהמסלול. בוא נחזיר אליי. כן, הייתי בטוח שהמערה הזאת היא חלק מהמסלול, אבל מסתבר שלא. כן, גם נראה לי שלא רצו להכניס מטיילים למערה עם הטלפים. אז טוב, חוויה אני מניח, ואני חייב לפענח איפה המסלול ממשיך. וואו. טוב, אז יש פה שפני סלע. יש משהו שהמצלמה טיפה חלשה בו, זה לצלם בזום, אבל נראה לי אפשר לראות אותו היטב דווקא. יש פה גם חבר לו. הנה, הופה, הוא הולך. לא, חבר שלו, הנה. רגע, וואו. הנה, נקרא לו יצחק, אז זה יצחק השפן סלע. כן, ונראה לי שמצאתי את הדרך של המסלול. אני מאוד מקווה שאני... וואו, רואים אותי מקרוב מדי. אז נראה לי שמצאתי את הדרך של המסלול, אני מקווה שזה זה ושאני לא הולך למקום לא מסומן. אז נהיה זהיר מה שנקרא. כן. אם עד עכשיו חפרתי לכם כמה שהכנרת יפה, אני רוצה שתראו את זה, שהמסלול הזה זה לא רק לראות את הכנרת מלמטה, תראו פשוט איזה הר מרשים. ופה למטה יש את היישוב מגדל לדעתי, ששם נגמר המסלול, אבל סיכוי מאוד מכובד שאני טועה. וואלה, מגניב לאללה. אתה הולך פה ברוגע, ווואו, הנה בעודי מדבר, נראה לי מצאנו פה ספוט מהמם למדבקה. וואו. הנה. אז נשים פה מדבקה ונעשה פה עוד כמה שעות עם המצלמה. יאללה. טוב, אז אני ממשיך במסלול. והתרחקנו ממש מהכנרת כבר, אפשר לראות אותה מהנקודה כבר שאני נמצא בה. גם לאט מתקרבים לסיום של המסלול, נכנסים יותר עמוק לכיוון של ההר, ופשוט תראו איזה מטורף זה. רגע, נראה לי שאתם רואים רק את העץ. הופ, הנה פשוט תראו את ההר המרשים הזה.
וואלה מטורף. אני חי. אומייגאד. אז כן, זה כיף לראות את הפיילים האלה. אז מקודם הייתה שם מצודה, דווקא הייתה נראית יפה. אממה, היה שם טיול שנתי עם 9,000 ילדים, ואם הייתי נכנס לשם זה היה כאילו לצלם במלא רעש של ילדים, אז זה היה מאוד קשה, אז בחרתי לוותר עליה. כן, סך הכל אני כרגע מאוד מאוד מבסוט מהמסלול הזה. באמת, אני לא בן אדם שמטייל הרבה, אבל באמת, תפתחו, כמו שאמרתי, תפתחו את ChatGPT, תחפשו, בא לי מסלול פה, בא לי מסלול שם, הוא יביא לכם וזה יהיה שווה את זה. הפעם הבאה אני באמת מאמין שאני אעשה את זה עם עוד אנשים, וזה יהיה אפילו עוד יותר כיף. קחו, תטיילו, תזמו, תיצרו דברים, ואני באמת חושב שזה מאוד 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 שווה את זה. בשלב הזה כבר לא היה כל כך דברים מעניינים להראות. הייתי גם ממש קרוב לסיום של המסלול. אני כן אגיד שהיה לי מאוד מאוד משמעותי ומאוד מאוד כיף לעשות את זה. ואפילו שהיה קצת מאוד קשה לטייל לבד, ואני מאמין שבפעמים הבאות אני כבר אעשה יותר טיולים עם חברים. לא מתחרט שעשיתי את זה, והיה לי מאוד כיף. ועכשיו אני אעבור לחלק שבו טיפה אני יותר מקדיש לרונל. אני אשתדל לספר עליו כמה שאני יכול. כן. רונל התגייס במרץ 23 להכשרה של הנדסה קרבית, שובץ בגדוד 605, וכבר בטירונות, משהו שהמפקדים מאוד שמו לב אליו, זה שרונל היה עם המון מוטיבציה, והיה מאוד מאוד נעול, ובאמת כל זמן שפתחו, רונל היה רץ, עושה דברים בשיגעון ובאטרף, הוא מאוד מאוד אהב את איפה שהוא נמצא, וכשחילקו פקלים, החליטו להביא לרונל להיות נגביסט. בדרך כלל נותנים את הנגב לאנשים שהם מאוד מאוד גדולים פיזית, כי הנגב עצמו שוקל איזה 7 קילו, ואז הווסט עם השרשרים זה עוד יותר כבד, ולסחוב את זה בדרך כלל מי שגדול יותר, יהיה לו יותר קל לסחוב את זה. אבל רונל, למרות שהוא לא היה הכי גדול או הכי גבוה, הביאו לו בכל זאת להיות נגביסט, כי ראו כמה הוא בעצם ננעל, וכמה שהוא רוצה את זה, ובסופו של דבר רונל היה נגביסט מאוד מצטיין, והיה נגביסט בכל התקופה שלו גם בפלוגת דולב, ולא הייתה זה חרטה לאף אחד. כשרונל התקרב לסיים את ההכשרה, 7 לאוקטובר פרץ, ורונל סיים את ההכשרה, שובץ לפלוגת דולב, וישר נכנס ללחימה בעזה במשך חודשיים. לאחר מכן הגדוד עבר לשבת בצפון, שם הוא ישב במשך חצי שנה. באותה תקופה שבה חיזבאללה תקף המון ופינו הרבה מאוד מתושבי הצפון. פלוגת דולב ספציפית ישבה במוצב שהוא היה מוצב מאוד מאוד קשה, מהסיבה שהיו מפציצים אותו המון. היה שם המון תקריות של ירי נ"ט, של כטב"מים שהתרסקו שם, אז מאוד מאוד לא היה פשוט, אפילו שהם לא היו בלחימה פיזית ובתמרון, התקופה הזאת הייתה מאוד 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 לא פשוטה ומאתגרת. לאחר מכן, ביולי 24, הגדוד עבר חודש לרפיח, וחודש יולי ברפיח, כמו שזה נשמע, זה למות מחום. אז כן, בפעילות הזאת הם איתרו מנהרות של חמאס ופירים והשמידו אותם. אחרי רפיח, הגדוד חזר לצפון עוד פעם, עוד תקופה יחסית קצרה של תפיסת קווים, ואז התחיל התימון בלבנון, שבו גם נפל אריאל סוסנוב. בעיקר השמידו מבנים שם, והתרו הרבה מאוד נשק ששייך לחיזבאללה. חיזבאללה פיזר בכל הגבול מלא נשקים, משגרים של נ"ט, פיזר המון דברים, והתרו אותם והביאו אותם לארץ. בינואר 25 הגדוד חזר ללחימה בעזה, אחרי שהם היו בצפון תקופה מכובדת, וזה היה ברור לכל הלוחמים שזה הולך להיות תקופה שמאוד מאוד ארוכה. מבינים שהם הולכים להיות עכשיו בעזה בתקופה שהיא לא מוגדרת, הם לא יודעים מתי זה ייפסק, וזה הולך להיות תקופה שנלחמים בעזה איזה חודש, יוצאים טיפה לבית, נלחמים שוב, ככה הלוך ושוב, ובמשך 5 חודשים רונל נלחם בעזה, נכנס ויצא, עם מעט מאוד זמן בית, שבסופו של דבר
או נפל בח'אן יונס. היה חשוב לי לספר את כל זה, כי בדרך כלל כששומעים על חייל שנופל, אתה לא יודע את כל מה שהוא עבר. ורונל היה לוחם במשך 1.5 שנה, שהוא באמת נתן את כל הלב שלו והנשמה שלו, והוא היה 1.5 שנה בלחימה, בתקופה של מלחמה, תקופה באמת הכי קשה שיכולה להיות. הוא באמת פשוט נתן מעצמו ותמיד חייך, וכל דבר שעשו ממנו, וגם תחשבו על זה שגם אחרי שחבר שלו הפלוגה נפל בלבנון, הוא בכל זאת המשיך להילחם, ואני חושב שמגיע לרונל המון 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 הערכה.